בעד דיסטרוקציה או סגנציאציה קורית בערך ב-1% באפקט מצטבר לאורך 10 שנים. אם יש לנו זונוליס בניתוח, יש לנו סיכוי שבין 20-30% לפתח איזשהו סיבוך, ודיסלוקציה או סבלוקסציה בשלב המוקדם אחרי הניתוח של 0.2-3%. מה אפשר לעשות? אז אחד הדברים שיכול לעזור לנו זה הטכניקה של אופטיק קפצ'ר, שתוארה לראשונה על ידי נויאן ב-91. יש כל מיני אפשרויות וורסיות לאופטיק קפצ'ר, השמיים הם בגבול כמעט. מה שאפשר לעשות זה להשתיל את העדשה בסולקוס ולעשות קפצ'ר של החלק האופטי בתוך הקפסולה רקסיס, ואפשר להשתיל את העדשה בתוך הקפסולה ולעשות קפצ'ר אחורי, יש לנו קרע בקופסית האחורית או קפסולה רקסיס מתוכנן בקופסי של הקופסית האחורית, אפשר לעשות קפצ'ר קדמי, כך שבאמת יש המון אופציות, וזו טכניקה שיכולה לעזור לנו מאוד. מאמר שהתפרסם לאחרונה ב-JCRS העיר את עיניי לגבי איזשהו רעיון, וגם באחד המפגשים בתל השומר של הסימולטור שאנחנו עושים, יש לנו חלק של דיון, אז דווקא אחד המתמחים שדיבר איתי ככה גם הכניס לי את הרעיון לראש. מה שאני עושה בדרך כלל כשאני רואה זונוליזיס, אני משתילה את העדשה בסולקוס, תופרת את העדשה לקשתית, ואז מכניסה בטרקטור ואוכלת את החופסית האחורית. זה לא טכניקה שמתאימה לכל המנתחים מן הסתם, וגם לא בהכרח הטכניקה הנכונה לבצע. אם אנחנו נשאיר את הקופסית בלי עדשה בפנים, או אנחנו נשאיר אותה באיזשהו מקום שם בעין, היא תתכווץ ותתאחר ותפריע לנו לראייה, אי אפשר להשאיר את הקופסית בלי משהו שמחזיק אותה פתוחה במקום. אז המאמר הזה, שהוא מאמר ניתוח, מה שהם עשו, הם הכניסו בניתוח איריס רטרקטורס לתוך הקפסולה רקסיס כדי לייצב את הקופסית במקום. אחר כך, בשלב השני, הם הכניסו קפסולה טנשן רינג תחת האיריס רטרקטורס שהם נמצאים עדיין במקום. ובשלב השלישי, הם השתילו עדשה בסולקוס ועשו קפצ'ר של החלק האופטי לתוך הבייג. אז זו טכניקה שהיא יכולה להיות מאוד קצת, צריך לא, אני רוצה רק להתאים. זו טכניקה שהיא יכולה להתאים לכל, לא הגעתי לסוף. בן שלי מתאימות פה שם מי. מתאימה לכל המנתחים בעיקרון, מנתחים ברמה סבירה, היא לא מערבת תפרים, ואנחנו יכולים באמת לנסות ולעשות כל מיני אפשרויות של קפצ'ר ולהיעזר בהן. אז אני אראה לכם את הסרט, שלא הצלחתי בסוף לעשות מה שרציתי, אבל אפשר לראות חלק. במקרה של זונוליס קשה, כדאי להתחיל את הקפסולה רקסיס עם סטילטו שדוקר את הקופסית, כי קשה קצת להיכנס עם הציסטוטום. קפסולה רקסיס עם אוטרטה, יחסית רחב, צריך לעשות רקסיס לא גדול מדי ולא קטן מדי. פה השארתי חלק מהסרט, רואים את הפעימות של הדופק של הבן אדם, זה היה פשוט מדהים, צילמתי את זה כמה דקות כי הייתי בהלם. האישון מתרחב ומתכווץ, זה היה משהו שבחיים לא ראיתי. בגלל הזונוליזיס, אני חושבת, היה שם כאילו פיופילר רגלוק ומפתח. בקיצור, צריך לעשות הידרודיסקציה מאוד מאוד טובה כדי לשחרר את העדשה מהבק, כדי שלא נריב עם הזונולות בזמן הסיבוב של העדשה. הפאקו בסך הכל פחות או יותר אותו דבר, כמובן צריך מדדים שמתאימים למקרה כדי לא לדחוף את הכל אחורה ולעשות הכל בעדינות, וככה זה נראה בסוף ההוצאה של הגרעין והקורטקס. תמיד זה קצת יותר קשה גם לשאוב קורטקס. עכשיו אני ממלאת את הבק בוויסקו אלסטי, ואתם רואים שהרקסיס שלי הוא לא מספיק גדול פה. את הרינג אני מאוד אוהבת להכניס בשיטה של בריין ליטל שנקראת פישטייל, שאני מכניסה את העדשה בצורה של דג, והיא מאוד טובה כשיש לנו חסר של זונולות מולנו באזור שעה 6, מה שקורה הרבה פעמים שאנחנו מתעללים בזונולות מול האזור של העבודה שלנו, איפה שעושים את כל הצ'ופינג. פה, בגלל שיש איירס רטרקטור, זה קצת מקשה על ההכנסה של הרגליות, כי הן קצת נתקעות באיירס רטרקטור. היה לי קצת קושי. ניסיתי קצת להחזיר את הקפסולה טנשן רינג אחורה, ובסוף עם קרמן הצלחתי לעשות את זה. צריך להשתמש בשתי ידיים ולהכניס כל רגלית לתוך הבג.
להכניס את הקפסולה טנשנרים רק בסוף הניתוח, כשאני יודעת שלא קראתי את הקופסית האחורית, כי אם יש קרע זה בעייתי מאוד. עכשיו, מה שעשיתי טעות, הוצאתי את האלס רטרקטור, ובעצם במאמר הם מראים להכניס את העדשה כשהאלס רטרקטור במקום. אני חשבתי שהם יפריעו לי להכניס את העדשה לסולקוס, אז הוצאתי אותם, וזאת הייתה הטעות, כי אם אנחנו לא שומרים על הבנק פתוח, אז יהיה לנו קשה לעשות אופטיק קפצ'ר, כי הכל עדיין זז. אז אני לא הצלחתי לעשות כאן אופטיק קפצ'ר, העדשה נשארה בסולקוס, ובינתיים זה נראה יפה בערך חודשיים אחרי ניתוח, אבל צריך להשאיר בעצם את הערך. הטיפ האחרון שלי זה ממש ממש קצר. כשיש לנו גרעינים קשים, הרבה פעמים אנחנו מצליחים לשבור את הגרעין, אבל הוא לא נשבר עד הסוף, נשאר חלק מחובר. ואז מה שאני עושה הרבה פעמים, אני נעזרת בפאקו עצמו, כדי לחתוך את, מה שבעצם נשאר. אז קצת קשה לראות, אבל אני תופסת את אתם תכף תראו, את השפיץ, שהוא עדיין מחובר לעוד חלקים נוספים, אבל זה לא חתוך עד הסוף, ועם הפאקו אני בעצם חותכת את הסיבים האחרונים בחלק שקרוב למרכז הקופסית. אז אני עושה טילט עם עם הצ'ופר, מרימה קצת את החלק הפנימי של העדשה, ועם הפאקו חותכת את הסיבים האלה, ובעצם שוברת את הגרעין סופית. אז זהו, נתתי לכם שלושה טיפים. חשבתי בבלבול בזמן, עדי הזכירה בסימולטור, אני אתן לך הזדמנות הזאת להזכיר. אנחנו עושים בגלל השומר קורסים, בעיקר מתמחים, קורס בסיסי בחצי הראשון של התמחות וקורס מתקדם בחצי השני של ההתמחות. לאחרונה קיבלנו את ה-IC, זה סימולטור ממוחשב, בעלות של 150 אלף יורו, שייכנס לכל הקורסים הבאים. אז יש לנו שלושה קורסים השנה, מי שלא היה מעוניין להירשם, דרך ורד במסר, מי שלא יודע, יכול לתנות אליי. ונחזור לפאנל שלנו. כמה דברים שאני רוצה לדעת, אחד, לא בניתוח עצמו, לא לפני הניתוח, אנחנו יודעים שיש פקדוליזם, במהלך הניתוח, איזה רמזים יש לכם? שיש חולשה של זונות, לפני שזה כבר מאוחר מדי, כשנוכל להתרגל. איזה דברים, טיפים במהלך הניתוח יש לנו כדי לדעת שיש לנו חולשה זונות? טוב, קודם כל לפני הניתוח, אם אתה חושד בזה, אז אפשר להתחיל להתאמן ולתת מכות בסניקלנד, ולראות מה קורה לעדשה. אני חושב שהכי חשוב זה בקפסולורקסיס, ואני כשאתה נוגע בעדשה ומתחיל את הקפסולורקסיס, אתה רואה אם זה הרקסיס הולך או שהעדשה כולה רוצה לבוא איתך. וזה הסימון הראשון שיש לך את הזונות חדשות. צריך להתכונן, ומה שבעצם, איך אומר, הטיפ הכי חשוב זה כמו בשיר הידוע, מה אתה עושה כשאתה קם בבוקר? אותם הדברים, אבל לאט. הכל צריך להיות לאט, מדוד וכל תנועה. ויש לנו נקודות שאנחנו צריכים לעבוד ולעשות מתח על החלקים בניתוח. דהיינו, גם אמרנו לעשות את הגרוב, אנחנו עכשיו רוצים לשבור אותו. צריך להיות מאוד מדויקים פה שהשני המכשירים, הפאקו והצ'ופר, ילכו אחד מול השני. לא למשוך את העדשה לשום כיוון, אלא פשוט אחד מול השני. ואותו דבר בכל שאר החלקים, הידרודיסקשן גם להוסיף לנסות לשחרר את החלקים של הגרעין מהקופסית ומהכניסה של האפי נוקליאוס על ידי הידרציה, לא רק על ידי משיכות של הפאקו עצמו. פרופסור אסי, יש לי שתי שאלות, אבל מסוימת נוספת, כמה סימנים, אתה יכול להגיד לנו קצת הסימנים של בובי אושר פרסם במאמר שלו, אבל מעבר לזה, הוצאת, זו השאלה השנייה, הוצאת את העדשה, וככה יש לך בק שייקי. הוא לא צנח, לא זה, מה אתה עושה? הוא לא לגמרי יציב, אבל הוא קיים ויש שם איזה זולמות. את הסימנים אנחנו מכירים, אתה יכול לראות שירים שבפרקציה, עד עכשיו יותר קדימה, הלשכה מתרדדת, הכל משקשש, יש כל מיני סוגי שיטות. אגב, אני לא אוהב להרביץ למכשיר, בזמן שעושה, עדיף להגיד לפציינט, תסתכל ימינה ושמאלה במהירות, אז הוא עושה את התנועה הרבה יותר דרמטית. אבל מה שרציתי לומר לגבי הנושא של חולשה של זונולות, הבעיה היא לא הזונולות אלה שחסרות או שנקראו, הבעיה זה הזונולות שנשארו. וכאן יש הבדל גדול בין הגורמים השונים. אם זה טראומה, לפעמים אתה מקבל שחסר לך 3-4 שעות של זונולות, אבל כל השאר הן טובות.
ואתה יכול להשתמש בזה, אין המקרים הקלאסיים להשתמש ברינג. אם יש לך משהו כמו בסדר סוגיישן, והכל רץ וזז, כל הזרונות לא טובות, ומה שלא תעשה, גם אם אתה הצלחת איך שהוא לגמור את הניתוח, זה רק עניין של זמן עד שזה ילך ויגמר. במקרים האלה, קפסולת טנשנרים לא עושה הרבה. הוא נועד לגשר על מקום שבו יש חסר מאוד מוגדר, אבל אם יש בהכל, אתה הוספת עוד משהו שהוא דרמטי להכניס אותו, הוא מזיז את כל ה... כך שבמקרים האלה יש פחות מקום לעשות. לגבי הטיב, השלב הכי חשוב בניתוח זה אינדוסקציה. אינדוסקציה עושה את ההבדל שבין אם אתה תעשה ניתוח שאתה, כל פעולה שאתה עושה בגרעין, תשפיע גם על הקוסית או לא. אם עשית אינדוסקציה טובה, מהרגע שאתה שובר, אתה מתחיל למשוך ולעשות המון פעולות כשאתה לא נתרד לגבי הקוסית. אם לא הצלחת לעשות את המצב. עוד רק לגבי הקוסית, השייקים. יש לך עשית ניתוח, הצלחת, עשית אינדוסקציה טוב, עשית צ'ופינג, אנחנו מודדים צ'ופינג במקרים האלה שפחות עושה לחץ על הזונות, ועכשיו אתה נשארת עם בק שהוא קיים, והרקסיס יהיה קצת אובלי כזה. השאלה אם אני מאמין או לא מאמין שהזונות האלה יחזיקו מעמד. נכון. אם אני לא מאמין שהם יחזיקו מעמד, חבל להשתמש, אני גם הבאתי את זה בכמה מקומות, את אותה השיטה שמחלק הייתה קודם. שם משתית את הדשה בסופוס, תופר אותה לקשתית, השתמשה לי רק באופן זמני, ואז תופס את הקופסית, מוציא אותה החוצה, ונשארתי בדשה תפורה לקשתית. בטופן, לקח אותנו קצת להדשה הקשה. רגע, רציתי רק להגיד בקשר להידרודיסקציה. זה לא מספיק. הידרודיסקציה לא מספיקה, תלוי גם כן איזה גרעין זה, אבל אני הגרעין בינוני, לא כל כך קשה. צריך לעשות ויסקודיסקציה. ורצוי לעשות ויסקודיסקציה עם חומר דיספרסי. על ידי כך, אנחנו למעשה מבודדים את מה שאנחנו אוכלים מהקופסית. וזה קריטי. הידרודיסקציה בכלל לא מספיקה. את הויסקודיסקציה ניתן לעשות בכמה פעמים. לרצת עם מנטיינר, אני לא עובד עם מנטיינר, בקרים האלה אני עובד עם מנטיינר. חוץ מזה, הייתי מציע מאוד לעשות צביעה של הקופסית. אם שיהיה לנו, לא יהיה לנו שום קושי לראות את הקופסית, להשתמש בטכניקת צ'ופינג נכונה. והנכונה במקרים האלה היא בדרך כלל צ'ופינג הוריזונטלי ולא ורטיקלי. כי על ידי כך אנחנו עושים משהו שהוא לא משפיע על הזונות. עכשיו, באיזה טיפים של חיתוך צריכים להשתמש? אם הגרעין הוא קשה, הטיפים של 30 מעלות לא עובדים טוב. אנחנו צריכים לעשות את הניתוח מהר, ולהשתמש בטיפים חדים של 45 מעלות. זהו, זה מה שהיה להגיד. אוקיי. טוב, אנחנו נעבור להרצאה הבאה. אני אציג אותך קצת יותר, כי רובכם אני מניח לא מכירים, את הרופאים הבכירים אתם מכירים. עדי לוי היא אופטומטריסטית שהתמחתה בחישובי עדשות. אני חושב שהיא אחד האנשים ש... לא יודע להגיד בעולם, בטח בארץ, מבינים בזה הכי הרבה. אני חושב שאני יודע לא רק חישובי עדשות, כשאני צריך להתייעץ עם מישהו, איתה אני מתייעץ, ולכן ביקשתי ממנה לתת לנו על איך מדייקים בחישובי עדשות. שלום לכולם. כולנו יודעים שכיום כל מי שעובר ניתוח קטרקט למעשה מצפה לראות מצוין לאחר הניתוח ללא משקפיים. אחד הפקטורים הכי משמעותיים כיום בניתוח הקטרקט זה דיוק בחישוב העדשה המושתלת. הבנצ'מרק החדש מדבר על דיוק של 80% בטווח של פלוס מינוס חצי מרפרקציית המטרה. ובכדי להגיע ליעד הזה אנחנו למעשה צריכים לדייק במדידות ולהשתמש בנוסחות המתאימות. אז נתחיל במדידות. מאז הכנסת הביומטריה האופטית, התוצאות מאוד השתפרו. כיום ניתן לבצע ביומטריה על ידי מכשיר ה-IOL Master או מכשיר ה-Lenstar, ובמקרים שבהם לא ניתן לקבל קריאת אורך עין במכשירים האלו, מומלץ מאוד להשתמש בשיטת האימרסיה ולא בשיטת הקונטקט. בשיטת האימרסיה אין מגע ישיר על הקרנית, אין השטחה של הקרנית, וכך אנחנו יכולים להעלות את הדירות הבדיקה. דבר חשוב הוא לבצע תמיד את האימרסיה בשתי העיניים. ברגע שנראה שקריאת אורך העין שקיבלנו באיילומאסטר דומה או זהה לזו שקיבלנו באימרסיה, אנחנו נקבל הרבה יותר ביטחון לגבי העין השנייה שאותה לא הצלחנו לקבל במדידה האופטית. כדי לבדוק את עצמנו ולדעת שהמדידות אמינות, אפשר להשתמש בוולידיישן קריטריה שהציע לנו וורן היל. בוא נראה למשל במדידת אורך גלגל העין,
חשוב להקפיד על לפחות 5 מדידות בטווח של 0.05 מילימטרים, ובמדידת הקרטומטריה נקפיד על 3 מדידות עד רבע דיופטר בכל מרידיאן. כאשר אנחנו מבצעים ביומטריה, חשוב מאוד להוציא את פלט המדידות כפי שאתם רואים כאן בתמונה, עוד מעט אני אראה דוגמה למה זה חשוב, ואנחנו מתחילים לבדוק את עצמנו. נתחיל בהתליית אורך גלגל העין, נבדוק שה-SNR, Signal to Noise Ratio, גבוה מ-10. בדרך כלל נצפה לראות מספרים של עשרות או מאות. נוודא גם שהפיק הוא חד וברור. נעבור לערכי הקרטומטריה, נבדוק שלא מופיעים X'ים ועיגולים כמו שאפשר לראות כאן בתמונה, וכמובן נבדוק שגם הערכים של ה-K וגם הכיוון שלהם מוזמים וחוזרים על עצמם. דבר חשוב נוסף זה נוודא לפני כל מדידה אם המטופל האם הוא מרכיב עדשות מגע. אם הוא מרכיב, איזה סוג של עדשות ומתי הוא הסירן בפעם האחרונה. מקובל להסיר עדשות רכות בין שבוע לשבועיים וקשות בין שבועיים לשלושה. ובואו נראה דוגמה, זוהי ביומטריה שבוצעה לפני ניתוח קטרקט בעין ימין. לכאורה הכל נראה בסדר, ה-SNR גבוה, תקין, אבל אם מוציאים את פלט המדידות של ה-IR Master, אפשר להבחין שבמדידת אורך גלגל העין ישנם שני פיקים. בנוסף אפשר לראות שיש לנו כאן גם הבדל בין שתי העיניים. אז מה עושים במצב כזה? במקרה הזה אני החלטתי לחזור למדידה של אורך גלגל העין ב-IR Master בגרסה יותר מתקדמת, ופעם הצלחתי להוציא קריאות עם פיק אחד, חד וברור. כאן כבר אורך העין היה מאוד דומה לעין השנייה וקיבלנו הרבה יותר ביטחון במדידה וכמובן הצלחנו למנוע טעות של אחד דיופטר שזה לא זניח בכלל. מכשיר ביומטריה נוסף ל-IR Master הוא מכשיר הלנסטר, זהו פלט לדוגמה. היתרון במכשיר הזה שלמעשה יש כאן תצוגה ויזואלית של המדידות בדומה ל-A-Scan. בנוסף, הלנסטר נותן לנו פרמטרים כמו העובי עדשה שיכול לשמש אותנו בנוסחאות מתקדמות. הקרטומטריה בלנסטר מתבססת על הרבה מאוד מדידות בשני רדיוסים שונים. גם כאן וגם במדידת הביומטריה ניתן לברור את המדידות הטובות על ידי סטנדרט דיוויישן שמופיע לנו למטה. החסרונות במכשיר הלנסטר הוא הקושי במדידה, משך הבדיקה שלוקח לפעמים יותר זמן מה-IR Master, וכמובן הרגישות המאוד גבוהה שיש לתזוזות ולעין יבשה. אז עד עכשיו דיברנו איך לדייק במדידות, אבל מה קורה שעדיין יש לנו הבדל בין שתי העיניים? אז במקרים כאלה כדאי מאוד לבדוק אולי קיימת היסטוריה של אמבליופיה, של אניזומטרופיה, לבדוק את המשקפיים של המטופל, אפשר גם לשאול אותם האם הם ידוע להם על הפער בין העיניים, אולי יש בכלל פתולוגיה במקולה, סיליקון אול, ואם לא מצאנו איזשהו הסבר הגיוני לפער בין העיניים, כדאי מאוד לחזור על המדידות ולבדוק את האמינות שלהם. נושא הבא זה הנוסחאות. ההבדל היחידי למעשה בין הנוסחאות השונות זה יכולת הניבוי של מיקום העדשה בתוך העין לאחר הניתוח, מה שנקרא ELP, Effective Lens Position. כידוע, כל נוסחה משתמשת בפרמטרים שונים. יש נוסחאות מהדור השלישי כמו SRKT, Offer Q, Holiday One, שהן משתמשות למעשה בשני פרמטרים בלבד, באורך העין ובקרטומטריה. לעומתן, יש את הנוסחאות המתקדמות יותר, שהן משתמשות ביותר פרמטרים, והרעיון הוא פשוט לנבא יותר טוב את ה-ELP אחרי הניתוח, וכך לדייק יותר בחישוב העדשה המושתלת. אנחנו צריכים להכיר את כל הנוסחאות ולדעת להתאים לכל מקרה את הנוסחה שמתאימה לו. אפשר לראות שבעיניים נורמליות כל הנוסחאות הן טובות. הבעיה מתחילה במקרה הקיצון. בנוסחת ה-10KT שמוכרת לכולנו, כדאי מאוד להיזהר כאשר הקרניות הן שטוחות וכמורות, ואני רוצה לראות לכם דוגמה מאוד מעניינת. אישה בת 66 עם קרטוקונוס ושתי עיניים הגיעה אלינו לחישוב עדשה לפני ניתוח בעין ימין. זהו פלט IR Master שאנחנו מוציאים בדרך כלל נוספת 10KT הרגילה. הקרניות מימין מאוד כמורות, 50.28 דיופטר, ואנחנו רוצים להשתיל עדשה של אלקון, SN60WF, עדשת ה-IQ. כאן היינו הולכים באופן אוטומטי ומשתילים עדשה בדיופטר 15 בכדי להגיע למטרופיה למינוס 0.39. מכיוון שהקרניות כאן כמורות באופן קיצוני, החלטנו להוציא מולטי פורמולה דרך ה-IR Master לאותה עדשה, ובואו נראה מה קורה כאן. לפי ה-SRKT, כמו שראינו, עדשה 15 מלבט רפרקציה מינוס 0.39. אבל שימו לב, לפי הגיס, צריך להשתיל עדשה 11 בכדי להגיע לאותה רפרקציה. הולדיי 1 אומר עדשה 11 למינוס רבע. עופר קיו, גם כן, עדשה 11 למינוס 0.6. דילמה. דקה.
מה עושים? זו החלטה לא פשוטה בכלל. תדמיינו שאני עכשיו באה וממליצה לכם להשתיל עדשה שנמוכה ב-4 דיופטר מ-10 קילטי. אז מי שמכיר אותי טוב כדי לישון טוב בלילה, הייתי חייבת לבדוק את זה בשאר הנוסחאות. אז בואו נראה, לפי ה-Universal Formula של ברט, עדשה 11 מנבאת מינוס רבע. הולדי 2 אומר שעדשה 11 אפילו תנבא מיופיה של מינוס 1.8, ואולסן גם כן, לפי עדשה 11, מנבאת מיופיה. אז לאחר דיון רחב מאוד עם הדיון ארוך עם המנתח, החלטנו להשתיל עדשה 11. שבועיים לאחר הניתוח, רפרקציה פוסט-ניתוחית עם ספרק אמקוויבלנט של פלוס רבע. אז מה ראינו כאן? למעשה אף נוסחה לא באמת קלעה בו למטרה, אבל אין ספק שאם היינו הולכים לפי 10 גיטי באופן אוטומטי, היינו מסיימים עם תוצאה מיופית דוקטורית. אז לסיכום, בעיניים קצרות מומלץ לגשת לחשוב עם נוסחאות כמו אופר קיו או לדי 2. בעיניים ארוכות ישנן מספר גישות, ביניהן אפשר לעשות אג'אסמנט של ה-A קונסטנט לפי הגיס, אפשר לעשות אג'אסמנט של האורך עין לפי קופן וונג, אפשר להשתמש ב-Universal Formula של ברט, ואם קיימות ברשותנו רק הנוסחאות הרגילות, אז כדאי מאוד לכוון למעט מיופיה כדי למנוע את הטעות ההיפרופית שעלולה להיות. אז כמו שדיברנו, אנחנו נוסעים בתשומת ליבנו למקרים בהם ערכי הקרוטומטריה מאוד שטוחים או כמורים, וכמובן לחישובים לאחר ניתוחי רפרקציה, שזה נושא גדול בפני עצמי. תודה רבה. תודה רבה לעדי. אתם מבינים אותו שאני שומע לך, אולי זה היה שלי, אותו 3,015. אני חושב שהנושא שאותי לפחות הכי מטריד היום ניתוחי קטרקט, אנחנו כולם יודעים לעשות טוב, זה נושא העדשה, בדיוק העדשה, אתה עושה ניתוח מושלם, הוא יוצא פלוס 1 או מינוס 2, דבר נוראי, ואנחנו לא רוצים להיות שם, ולכן הפאנל, מה אנחנו יכולים לעשות? שעדי לא יודעת, אין דבר כזה, אבל מה אתם יכולים להגיד לגבי דיוק בחישובי עדשות? אנשים מעל לגיל 70 הוא לדעתי לא כל כך חשוב, אבל לא 5. מיופיה, 4, 75. עכשיו צריך באמת להיזהר עם הנוסחה 10 קיטי, כי יש שם, תיכנסו לאתר של היל, תראו שיש שם בעיות קשות עם קצוות של קרניות, ולכן אני לא משתמש בנוסחה הזאת בקצוות של קרניות, שהיא הייתה בנו. אני משתמש בהופר קיו לעיניים קצרות, 10 KT והולידי 1, אין לי את ההולידי 2, להשוות בין בעיניים יותר ארוכות, וארוכות מאוד, אני הרבה פעמים משתמש בג'אזמנט של 1. פוזר לי, איזה למעלה מכוון, באיזה קבוע אתה משתמש? של הרגישה האקוסטי. קודם כל לכוון בקצת מיופיה, ומאוד חשוב מאחר שאנחנו לא יכולים להבטיח, אז באמת לא להבטיח ולהבין את החולים שהאפס המוחלט זה צ'אנס, אבל זה לא הבטחה. אז אני מכוון, אני תמיד מעדיף כמובן שיהיו לכיוון של מינוס חצי, כי אז הסיכוי שהם יהיו אמטרופיים, ואפילו אם יגלישו קצת יותר, עדיף על קצת פלוס. ומהריון מאסטר, אני תמיד מוציא את המולטי פורמולה, שם את כמה נוסחאות. ומתחיל להיזהר שאני רואה שיש הפרשים. טוב, כשאנחנו רוצים לפתוח, אנחנו רוצים להיכנס לפרים, אנחנו לא יכולים. זה נכון שאנחנו לא תמיד יכולים לדייק, אבל אם אתה רוצה לעשות דברים מעבר, פרסונוויז'ן, פרסונות איפוקליטוריות, חייבים איכשהו כן להעלות את רמת הדיוק, ולכן יש להם מקצוע שלהם, שנקרא חישובי עדשות, פרופסור אסיה. מה שראינו כאן עכשיו, שזה נראה כאילו נורא מורכב ונורא מסובך, צריכים לזכור, אלה המקרים הפשוטים, הרוטיניים. לא נכנסנו בכלל לדברים של המיופיה והאיפרופיה וכולי וכולי, והיום לא נדייק, זה לא אופציה. בייחוד שאנחנו נכנסים לעדשות שהן מולטיפוקליות, פר הגדרה, מולטיפוקל אומר שהפציינט הזה צריך לצאת בלי משקפיים. אם הוא יוצא עם משקפיים של מינוס 3,000 או מינוס 1, אתה פספסת, כי אז הוא לא צריך את המשקפיים, הוא לא צריך את המולטיפוקל. ולכן הדיוק כאן הוא נעשה קריטי, וצריכים לעשות... הניסיון שלנו שככל שאתה עושה יותר בדיקות, יותר מכשירים ויותר נוסחאות עם יותר מיצועים, אתה מגיע לתוצאות, והתוצאות הן יכולות להגיע לתוצאות פנטסטיות.
הן באמת פנטסטיות. לפני שבוע עדיה חנפי יציג בגורנים את המצאות שלנו, הוא אמר שאם אולי מכיר אותנו, אולי מאמין שבאמת אפשר להגיע, כי אפשר להגיע, אבל זה כשאתה עושה המון מכשירים, המון שיטות, המון נוספות, ואתה עושה את החישובים האלה ולוקח פקטור. אבל אם אתה הולך על סמך מוסחה אחת, אתה, הסיכוי שלך באמת להגיע לדיוק הוא לא גבוה. אני משתדל היום לרדת יותר לכיוון האגוטרופיה, זאת אומרת, להתחיל להתכוון למינוס רבע ולא יודע מינוס שלושת רבעי, כי אתה לשם אתה רוצה להגיע בסופו של דבר. ומסיים לב להבדיל. נעבור לנושא אחר בתוך חישובי הלשון שהוא בעייתי, וזה חישובי הלשון לאחר מתחילת פרקציה, ניקח לנו נושא אחר. ואנחנו מתחילים לראות את החולים הראשונים, או לא הראשונים, שמגיעים לניתוחי הקטרקט לאחר ניתוחי תשבורת. אז מה הבעיה? הבעיה היא שתוצאות לאחר ניתוחי התשבורת, ניתוחי קטרקט הן לא טובות כמו בתאים.